אוקיי, יש לי אתגר מאוד גדול, אני צריכה להשאיר אתכם מעוניינים 7 דקות, מתעניינים, וגם להספיק להגיד את כל מה שיש לי. אז אני אנסה לעשות את זה. הייתה בחירה מאוד קשה, מבחינתי, באיזה נושא לבחור. בהכשרה שלי יש לי דוקטורט בתחום של בינה מלאכותית, שמתעסק בכל הנושא של עיבוד שפות בעזרת מחשב. עיבוד שפות זה יכול להיות speech, זה יכול להיות text. היום אנחנו מדברים גם על emotion ועל gestures, אבל אנחנו מתרכזים בתחום הזה, והחלטתי לנסות לדבר על עיבוד דיבור ככה, ולתת לכם יותר teasing, לעניין אתכם ו... לפחות את המושגי בסיס כדי שתוכלו להסתקרן ולהמשיך הלאה ולשאול שאלות, וזה התחום שאני מדברת עליו הוא רלוונטי גם לנושא המולטי-דיסציפלינרי, גם לנושא של אפליקציות ויישומים, הוא מתקשר ותכף נראה איך זה מתחבר. אז כשאנחנו מדברים על עיבוד דיבור, speech processing, אוקיי? זה אנחנו מסתכלים פה על איזושהי ספקטוגרמה, אנחנו מדברים על תחום שהוא בעצם קרוס בין עיבוד אותות לבין NLP, Natural Language Processing, שזה תחום שבא יותר מהתחום של בלשנות חישובית, שזה התחום שלי. ואנחנו בעצם עושים פה מפגש בין תחום התדר לתחום השפה, מאוד מעניין, ואפשר לעשות המון דברים עם אותו עוד דיבור. בואו נראה מה אפשר לעשות. בעצם כשאנחנו לוקחים, מדברים על זיהוי דיבור, תכף נפרט יותר, אנחנו בעצם לוקחים את אותו Wi-Fi, אותו גל קול, ומסוגלים להוציא, למצות את האות, למצות אינפורמציה מתוך האות, בצורה שהיא הופכת פתאום איזשהו אינפוט גל קול למשהו בעל משמעות, למשהו בעל תובנות. זה דבר מאוד מאוד מעניין, משהו פיזיקלי שאנחנו מוצאים ממנו, תובנות סמנטיות, אמוציות, ביומטריקה, המון המון תחומים מאותו גל אות. וזה אתגר שהוא, אני עוסקת בו 25 שנה ואני עדיין כל יום קמה בשמחה ואומרת, וואו, איזה כיף, זה הדברים המעניינים. כשאנחנו מדברים בבני האדם, קורה תהליך מאוד, מאוד מעניין. אני אומרת משהו, יש לי איזשהו רעיון, אני הספיקר, אני אומרת משהו, אני מייצרת אמירה, יכולה להיות בכתב, יכולה להיות בוויס, ואני בעצם מעבירה אותה לאותו שומע, ל-hear. אני אומרת איזושהי אמירה, אוקיי? אני אומרת, אוי, איזה יופי, אני הולכת היום לדבר אל קבוצה של מצטיינים. עכשיו, אותו שומע, שומע את המילה, שומע את האמירה שלי, והוא בעצם עושה אנליזה בראש. הוא אומר, אוקיי, מה היא אמרה? היא מתעניינת, מה זה מתעניינת? מתעניינת, מעוניינת, עושה לזה פרסינג, סמנטיק, פרגמטיקה, למה זה שייך, עושה לזה גם דיסאמביגיושן, פתרון עמימות, על מה היא בדיוק מדברת, ונותן לזה אנליזה. זה נעשה בין בני אדם. עכשיו, תארו לכם שאת התהליך המורכב הזה, אנחנו צריכים לעשות בין אדם למכונה. זאת אומרת שהמכונה צריכה עכשיו לעשות את אותם תהליכים שאנחנו כבני אדם עושים ב-split of a moment, אוקיי? ואנחנו עכשיו צריכים לייצר מכונה כזאת שעובדת בצורה כזאת ויכולה להבין שאני אומרת הנשיא של ארצות הברית, אז היא תבין שהיום זה אובמה ומחר רחמנא ליצלן דונלד טראמפ, אוקיי? הייתי. אוקיי, אז כשאנחנו מדברים, מה זה טכנולוגיות עיבוד דיבור? 6 עיקריות, אני עושה את זה ממש מהר, מי שירצה נתן לו עוד אינפורמציה. אנחנו מדברים על זיהוי דיבור, זיהוי התוכן, מה נאמר? אמרתי משהו, יש אות, ראיתם ספקטוגרמה, Wi-Fi, מה נאמר בפנים? אוקיי? ברצוני לברר את היתרה שלי בבנק, מי שיש לו חשבון, בנק הפועלים, בנק לאומי, היום אפשר לעשות את זה. כן? אתה מתקשר, אתה אומר, אני רוצה לדעת כמה יש לי בחשבון, או כמה עשתה מניית טבע היום. אנחנו עושים את זה בקולנו, מבינים, מקבלים תשובה. אני רוצה לעשות זיהוי ביומטרי. מי שיש לו גם חשבונות בבנקים הגדולים, יכול היום להתקשר, לעשות חתימת קול, ומאותו רגע הוא לא צריך לשים שום קוד ושום דבר, הוא יכול להזדהות כי הקול שלנו הוא זיהוי חד-חד ערכי ביומטרי. זה מהמם. כן, תשאלו, אין, ואם זה, ותאומים זהים, הצלחנו להתגבר על כל הדברים האלה, באחוזים גבוהים. היום משתמשים בזה, 2.5 לקוחות של הבנק הגדול ביותר במדינה, משתמשים בזיהוי ביומטרי, אוקיי? מה עם speech synthesis? אוקיי? מפה יש סירי, קורטנה, מדברים אליך בחזרה, אנחנו מסוגלים לקבל סינתזה דיבור באיכויות מאוד גבוהות.
כמובן שזה לפי שפות, כמובן שיש פה כל מיני אספקטים של אינטונציה, אבל בסך הכל זה מובן, אפשר להתנהל עם זה, לא צריך להקליט, אפשר לעשות סינתזה, הכל בעיבוד הכל. Emotion detection, זה הדבר שכולם מדברים עליו, אחרי שהמחשבים כבר מבינים אותנו, יכולים לעשות דברים, עכשיו רוצים שירגישו אותנו, שהם ירגישו שהם ידברו אלינו בצורה מסוימת, ואם אני מרוגזת, אז שגם אולי הוא ינסה להרגיע אותי, מי זה הוא? אותה מכונה שאיתה אני מדברת. אוקיי, אנחנו מדברים על פתאום על יש יחסים, יש פה יחסים, אוקיי, שמתבטאים מבחינה אמוציונלית, ואם אני יושבת במרכז שירות לקוחות ואני כלקוחה מתרגזת, מיד עולה דגל אצל המחמש, המנהל משמרת, שאומר, כנס לשיחה הזאת, או יש פה לקוח מעוצבן, איך אנחנו יודעים שהוא מעוצבן? אנחנו רואים וריאציות, אקוסטיקה שונה, אקוסטיק פיצ'רס שמרמזות, מרימות דגל, אולי הוא סתם מתעצבן על, על, על חבר שלו לפני זה, אז זה לא משנה, אנחנו בודקים, יש איזה דגלים, יש איזה התראות, אנחנו יודעים לדבר על שינויים, אנחנו מדברים על, על, על language identification, שמתקשרים לאיזה איזשהו מקום מהרבה מאוד שפות, ואנחנו רוצים לזהות, מהרבה מאוד מקומות, אנחנו רוצים לזהות איזה שפה, היריעה פה היא מאוד מאוד רחבה, ולי יש רק 7 דקות, אז איך סירי עובד? אוקיי, אז איך סירי עובד? אנחנו מדברים לסירי, נותן לדוגמה, יש מישהו פה שלא יודע מה זה סירי? אוקיי, אז תקשיב טוב. ואחר כך נתקין לך. אז קודם כל אתה מדבר, אתה אומר, סירי, what's the weather today? אוקיי, או מה, היום יש לנו סירי שמדברת עברית, עשתה עלייה. אז יש לנו את ה-ASR, והוא בהתחלה קולט את השאלה שלנו, את השאילתה שלנו, ואז נעשה פה מערך שלם של NLP, של Natural Language Processing, אותם מודולים של שפה שמנתחים, מי שקח את הקורס שלי יוכל ללמוד, איך בונים כזה מודול, כדי לייצר מערכות כאלה שמבינות את השפה ויודעות לנהל דיאלוג חכם, שמבוסס על סטטיסטיקה, מבוסס על Machine Learning, ומבוסס על טכנולוגיות של, של בינה מלאכותית וכו'. ובעצם אנחנו הבנו מה נאמר והבנו בצורה יחסית טובה, אנחנו הולכים לכל אותם שירותים שסירי מספקת, מתחברת בענן, לאימייל, לאס-אמסים, למפות, לוויתר וכו' וכו' ולמוזיקה, אוקיי? ואנחנו בעצם מקבלים תשובה, אבל זה לא פשוט, כי עכשיו צריך לפרמל את התשובה הזאת למשהו שבני האדם מבינים. זאת אומרת, צריך לעשות language generation. פעם אחת עשינו parsing, ועכשיו אנחנו עושים generation. תראו כמה זה מורכב, אבל זה עובד. בוטים, בוטים, בוטים. זה המילה החדשה. כולם מדברים על בוטים, על אבטרים. אוקיי? ואם אתם לא חשבנו שזה מספיק מסובך, אז פתאום יש לנו את כל הבעיות האקוסטיות מסביב, כי יש רעשים, ויש דיסטורשן במיקרופון, ויש כל מיני רעשים שנובעים, כי אני מדבר עכשיו באולם, ומחר, והדלת תוכה, הדלת סגורה, וזה משנה את כל המנהד, ואני מדבר על צ'אנלים, כי פעם אחת עשיתי את הזיהוי הביומטרי שלי מטלפון נייד, אבל אחר כך התקשרתי מנייח, וגם בעלי דיבר מפה, והבת שלי דיברה מכאן, ובקיצור אני צריך לדעת להתמודד עם הדברים האלה, וזה מדובר על באמת על, על סיגנל פרוססינג, ועל עיבוד רעשים וכו' וכו', ואז בכלל יש את העניין הזה של הווס, יש לי אקסנט, יש לי אקסנט, ואני מתחייב שסירי תבין כל אקסנט? אולי לא, אולי כן. מה אני בעצם בונה? אני בונה כלי לארצות הברית, ובארצות הברית יש עשרות של אקסנטים. איך אני מתגבר על הדבר הזה? אלה שאלות יישומיות קיומיות, כי המערכות לא יכולות להיות מערכות נורא נורא צרות, אחרת לא יהיה להם שום משמעות עסקית לפחות. אוקיי? אז זה חלק מהדברים שאנחנו מתמודדים איתם. ואם שאלתם את עצמכם בכלל למה כל הדבר הזה, אז שימו לב, אבטר ורובוטים, פרסונל אסיסטנט כמו סירי, קורטונה, גוגל וויס וכולי, נגישות, כל הנושא של אנשים בעלי מוגבלויות שונות שצריכים להשתמש בקול שלהם, או שהם לא יכולים לדבר ואז הם שומעים, או שהם עיוורים, או היום אנחנו מדברים על הגיל השלישי, וגם הגיל השלישי יש לו בעיות שאנחנו יכולים לפתור אותם בעזרת הטכנולוגיה הזאת. אנחנו מדברים על משחקים ומשחקים. היום ראיתי פה שני ילדים שנכנסנו, אני נשבעת, הם חיפשו פוקימונים. עוד מעט הם ידברו לפוקימונים האלה, אוקיי? מצאתי את הבת שלי מסתובבת באחד בלילה בבית, אמרתי, מה קורה? יש לך נדודי שינה? היא אומרת, לא, יש, אני, סיפור אמיתי. היא אומרת, יש פוקימון בחדר אוכל. קול סנטרים, היום בארצות הברית כל הקול סנטרים עובדים בצורה אוטומטית, למה? כי זה עולה המון כסף להעסיק נציגי שירות, ולכן אנחנו מעבירים את זה ישר לאוטומציה, כי יש המון דברים שאנחנו יכולים לעשות באוטומציה מבלי להעסיק, ואת המומחיות אנחנו משאירים לבני האדם, את הדברים הפשוטים אנחנו יכולים לפתור, ואנחנו מדברים על כל הנושא האוטומוטיב ומחשוב לביש,
ויש קורס במחשוב לביש, לא הזכרת, אז יש קורס גם במחשוב לביש. אנחנו ממש מנגישים את הדברים האלה, כי אנחנו מאמינים בכל הנושא באמת היישומי. והשקף האחרון, שבאמת ככה הרמת לי להנחתה, אז אני חייבת, אנחנו, אני קוראת לזה פרקדמיק, פרקטיקל אקדמיק, זאת אומרת, אנחנו באמת ב-HIT עושים את החיבור, ולפחות אני באתי מהתעשייה, לא סיפרתי, אני באתי מהתעשייה אחרי 20 שנה, ובאתי לכאן בין היתר לעשות את החיבור הזה בין האקדמיה והתיאוריה ובאמת הדברים והאלגוריתמי והדברים שהם הבסיס והמשענת שלנו לבין הדברים היישומיים ובאמת ההתפתחות העשייתית שהיא כל כך מהירה, ואנחנו כל הזמן רוצים להיות צעד אחד קדימה. ברוכים הבאים, תודה.